מגשי הקינוחים הללו היו יכולים לזכות שף ברמה הגבוהה במסעדות הנחשבות ביותר בתל אביב, בלא מעט מחמאות. התוצר המופלא הזה הוא פרי יצירתם של הטבחים באוגדה 80 בגבול הדרום. שמו של המטבח הגיע עד לפיקוד הצפון הרחוק. לא תאמינו, אבל המוצרים פה הם מוצרים בסיסיים שיש בכל מטבח צבאי בצה"ל. רוב הגוורדיה הבחירה בצבא עברה כאן באוגדה 80. הם משווקים אותנו די בצורה טובה בכל מקומות. אוכלים כאן כל מיני מסגרות שמגיעים לכאן לראות את האוגדה ולבחון את התוצרים שלה, ופשוט נפעמים מהיכולת, נקרא לזה הצבאית, זה בסוף יכולת צבאית, צריך להגיד גם את האמת. צריך לתת פה דגש ושיבינו כולם, המוצרים שיש פה, יש אותם בכל הבסיסים בצהל, זה מוצרים שנקנים על ידי מרכז מזון, מגיעים אלינו, ופשוט אנחנו יודעים איך לממש אותם בסוף על השולחן. זה מוצרים שמגיעים ממרכז מזון ונקנים על ידי הצבא. ובסוף אנחנו מביאים את זה לצלחת ברמה הכי טובה, עם לב ענק. זה דורון, שקיבל עליו את הפיקוד על המטבח, החליט להפוך אותו לפנינה של האוגדה. דרך יצירתית, הוא החליט ללכת אל השכונות באילת ולגייס טבחים שהסבירות שלהם להתגייס לצהל הייתה נמוכה. בדרך הוא הבטיח להם מקצוע לחיים, להפרטם את מלונות אילת שביום שאחרי הטבחים שלו יוכלו להשתלב בענף. משם היצירתיות רק הפליגה למרחקים. יש פה חיילים בעיות סוציו-אקונומיות מאוד קשות, ואני לא אומר לך שהחיים הם קלים והכל ורוד, אבל הנה מלמדים אותם וגם מדווים להם מקצוע שיכול להיות מקצוע לחיים, וזה מבחינתנו הישג. זה ההישג הנדרש לפני האוכל, התוצרת, הכל, שבסוף אנחנו מוציאים מכאן בני אדם. דוגמה לכך זה שיש פה חיילי מקם שאנחנו מביאים אותם, חיילים מאוכלוסיות מיוחדות עם בעיות מאוד קשות בבית, ואתה רואה את התוצרים בסוף, אנחנו רואים אותם בצלחות של החיילים. שירותי הסדיר הייתי נער מקם, הגעתי לפה אחרי שלא הסתגלתי בהרבה מסגרות, הגעתי לפה לדורון, דורון עזר לי להתקדם בתוך הצבא וקידם אותי בדרגות, ואנחנו יורדים פה לבתי ספר כדי לשכנע אנשים להתגייס ולהביא אותם בסוף למטבחים, וזה קרה לנו לא מעט, ואנחנו מקווים מאוד שזה יקרה גם בעתיד, שנוכל להשתלב עם האוכלוסייה הזאת בתוך המערכת הצבאית. ההחלטה להפוך את המטבח הצבאי למטבח ברמה גבוהה מאוד גם גיבשה את הצוות. המושג פטור מעבודות מטבח לא קיים כאן. החלוקה היא ברורה, כולם עושים הכל מהכל. מנקים, מבשלים, מצלחתים ומגישים מטעמים באהבה גדולה. את התוצאה הסופית רואים היטב החל מהניקיון במקום, דרך עריכת השולחנות ועד הטעם המופלא. לנו חשוב שמעבר לאוכל שמוגש לחיילים, שהוא הנקרא כבר לא האוכל של פעם, האוכל היותר מודרני, החדשני, גם האווירה קצת ייראה אחרת, המטבח ייראה אחרת. אנחנו שולחים פה פעם בשבוע סקר לגבי האיכות של האוכל, השירות. אנחנו גם שומעים את זה גם בוועדות תזונה, שאנחנו מבצעים פה אחת לחודש. בסוף היום מתקיים כאן סיעור מוחות בין כולם. בלי דרגות ובלי התנשאות, יושבים כולם סביב השולחן, מנהלים שיח בריא איך לשדרג את המנות ואיך לצידן לתת את השירות הטוב ביותר עבור לוחמים ששומרים על גבול הדרום, בעוד בגבול הצפון יכולים רק לקנא.